מצד אחד אני רואה שעולות לי מחשבות, רגשות, תחושות. מצד שני אני לא מזהה את האני, שאין שם אני, אבל בכל זאת... מה את רוצה? תגידי לי. רגע, שנייה. נו. בכל זאת, נגיד, כואב לי משהו, אני כן מרגישה את הכאב. נו, אז מה הבעיה? אז יש אני... יש רגשות או לא. מה אכפת לך? אני מזדהה עם הגוף. אני מזדהה עם ה... מה הבעיה? אז לא תזדהי עם הגוף, לא תאכלי יותר אוכל, לא תעשי כלום. אז אני סובלת. מכאב, אבל אם לא תאכלי, גם תסבלי מכאב. היא תהיה רעבה, תסבלי מכאב. מה את רוצה, תגידי לי? מה את רוצה? כאילו להבין איפה אני כאן. למה את רוצה להבין איפה אני? לא, אני לא רוצה. למה אני רוצה? למה? יש לנו ציבור. למה את רוצה? מה אכפת לך איפה אני נמצא? מה זה... כשאני מתגוננת, אין אפילו נגיד חושב, אבל יש כן מרגיש. אתה מקשיב, לא מקשיבה למה שאני שואל, אני שואל, למה זה אכפת לך? מה זה עניינך? כי אני בודקת. אני בודקת, מה קורה בתוכי? למה את בודקת? אתה המלצת. יפה, ידעתי שתגידי, למה את מקשיבה לי? יש לי רצון לבדוק. יפה, בדיוק, אז למה? לא יודעת. אז בוא נבדוק, אז הנה, את זה תבדקי. אני מיד מגיעה ללא נדע. תקשיבי, תקשיבי משהו פשוט, תקשיבי. בואי נניח שאת רוצה להרגיש טוב. בסדר? איתי? נניח שאת רוצה להרגיש טוב. עכשיו, יש את התודעה שלך שיש לה רצון. ובמשך היום קוראים לך מלא דברים בחיים. עד כאן אנחנו מסכימים? כן. עכשיו, לפעמים את רוצה את מה שקורה? לפעמים את לא רוצה את מה שקורה, ולפעמים זה גם במילונים שונים. אני רוצה חלקית, כל מיני... זה. עכשיו, מי שמחליט אם את מרגישה טוב או לא טוב, זה כמה את רוצה את מה שקורה. זה כאילו כמו אני אעשה לך 100 תמונות, ומה שתרצי יותר יהיה לך יותר טוב, מה שתרצי פחות יהיה לך יותר. בסדר? עכשיו, את רוצה בהגדרה הפורמלית להגיע למצב שיהיה לך כמה שיותר מצבים שאת רוצה את מה שקורה. נכון? ולכן, תעזבי אותך עכשיו ולחפש מי אני, למה אני, מזדהה עם הגוף, מה אכפת לך מזדהה עם הגוף או לא. במקום זה תנסי לבדוק מה בחיים שלי אני לא מספיק רוצה ולמה אני לא מספיק רוצה. זה יותר חשוב. עבורך כרגע, עוד פעם, זה יותר חשוב עבורך כרגע. אני חושב שבסופו של דבר חשוב להבין הרבה דברים, אבל כרגע יותר ממשי עבורך זה לבדוק מה בחיי היום-יום שלי, אני לא מספיק מרוצה ממנו. תתחילי משם, זה הרבה יותר אותנטי מאשר מי אני. מה אכפת לך מי אני בכלל? מה הבנת? שאני אבדוק את דברים שאני לא מרוצה, אבל אני לא מוצא דברים שאני לא מרוצה. את מרוצה מהכל? יפה, אז אין שום בעיה. אבל רגע, כן, לא יש לי בעיה. תקשיבי, רגע, תעצרי, סתור. את אמרת, אני לא מוצא דברים שאני לא מרוצה. אחרי שנייה אמרת פחות או יותר, אז יפה, אז לא דיאט, במשהו מהם לא דיאט. נכון. לא, הבעיה היא, נגיד, אני צריכה לרובר משהו ניתוח בעיניים, והניתוח הקודם היה מאוד כואב. למרות שאומרים שבכלל לא כואב הדבר הזה. אז כבר יש לי מין, אני מתחילה לפחד, תקשיבי, תעשי סטופ, תקשיבי. יש שלוש מציאויות. אחד זה מה שקורה עכשיו, שתיים מה שהיה, שלוש מה שיהיה, נכון? עכשיו, קחי את הרגע הזה, בשנייה הזאת, יש עכשיו משהו שאת לא מרוצה ממנו. לדוגמה, יכול להיות נגיד כרגע, נגיד הראייה שלך כרגע היא 6-6? לא. את מרוצה מזה שכרגע את לא רואה 6-6? רגע, אני רואה לך מטושטש. את מרוצה מזה כרגע? מרוצה מזה? אני מקבל את זה, אני לא יכולה לעשות שום דבר. מה אני שאלתי? שאלתי אם את מרוצה. אוקיי, את מרוצה מזה ב-100%? זה אחרת. אם כרגע הייתה לך את האפשרות, צ'אק, אני משנה. יש משהו כרגע שאת רוצה שאני אשנה? כן, אוקיי, כי בשנה, שאני רואה. יפה, אוקיי, עכשיו תסתכלי. גם אני. אני לדוגמה לא רוצה לראות אותך מדי טוב. אני מעדיף לראות אותך מטושטש. תקשיבי משהו פשוט. יש כמה דברים שיכולים להפריע לבן אדם. עוד דברים שקורים כרגע, עוד דברים שקרו בעבר, עוד דברים שיקרו בעתיד. את צריכה לקחת מחברת, לרשום. עבר, הווה, עתיד, אבל נתחיל מההווה. מה מפריע לי כרגע בהווה? כרגע, כרגע, כואב לי הרגל. מפריע לי, לא מפריע לי. מה כרגע מפריע לי, אוקיי? יכול להיות שכרגע שום דבר לא מפריע לי. אבל אתה אומר, מפריע לי מה שקרה לי אתמול.
או מפריע לי מה שאני חושב שיקרה לי מחר, אוקיי? דהיינו, מפריע לי זה שעכשיו אני זוכר, או מפריע לי זה שעכשיו אני חושב שיהיה, זה אף פעם לא העתיד והעבר. מפריע לך הזיכרון שיש לך כרגע מהעבר, מפריע לך הספק שלך לדבר העתיד, זה תמיד ההווה. עכשיו, מה שצריך לעשות זה לקחת את מה שמפריע לך ולשאול למה זה מפריע לי. את זה צריך לבדוק. כל שם זרקי לפח. תהיה הכי אותנטית, הכי אמיתית. מה באמת מציק לי? תקשיבי משהו פשוט. אם כרגע במציאות הזאת כל מה שהיה קיים היה מוצא חן בעינייך, היית חובה אחרת את החיים. בלי לדעת מי את ומעט, זה לא אכפת לך. אני הסברתי לך את זה גם בפעם הקודמת. אמרתי לך בסוף, מה השאלה? זוכרת מה השאלה? האם אני כרגע רוצה ב-100% את המציאות כרגע בלי לשנות אותה? זאת השאלה, מבינה מה אני מנסה לומר? זה בסופו של דבר הדבר היחיד שחשוב, זה את מבין, מסכימה איתי? תמיד יהיו כאבים, נגיד איך אני יכולה להתמודד? עוד פעם, עכשיו היא עושה לטעות שבפעם הקודמת. כי מה אני אמרנו בפעם הקודמת? מה, את זוכרת? את שמה, לא זוכרת? מה אמרנו לך? אמרנו לך, גם כשאם הלך, אל תגידי אין פתרון. כי זה לא שולל את זה שאת לא מרוצה, נכון? אבל מה עשית עכשיו? אמרתי לך, מה אמרתי לה? אמרתי לה, תתרכזי, הדבר הכי שחשוב זה אם את רוצה ב-100% למציאות או לא, ומה אמרת לי? אבל תמיד יהיו כאבים. איך זה קשור לעניין הבסיסי? זה בדיוק מה שדיברנו בפעם הקודמת. המחשבה שאומרת, אבל תמיד יהיו כאבים, מה היא בעצם אומרת? אין לאן להגיע. אבל זה לא קשור לעניין. השאלה היא האם את רוצה כרגע ב-100% למציאות, כן או לא, זאת השאלה. את הבנת? מה הבנת? תסביר לי. צריך להתמקד ברגע הזה, זאת אומרת, האם אני רוצה את המציאות, ולא לחשוב שאם אין פתרון, לא אכפת לך אם יש פתרון על פתרון. יש כרגע רק בעיה אחת, שאת כרגע לא רוצה את המציאות ב-100%. אם היית רוצה את המציאות ב-100%, לא הייתה שום בעיה, אנחנו מסכימים? אם היית אומרת, אני כרגע 100% רוצה את המציאות איך שהיא, לא משנה שום דבר. אם אני אלוהים, לא, שום דבר לא משנה, משאירה את הכל איך שהוא ככה, תמיד, שישאר ככה, לא לגוע. אם היית במצב כזה, לא הייתה שום שאלה, נכון? זאת אומרת, שהשאלה היחידה זה למה את לא במצב כזה. מה הבנת? כל השאר לא מעניין, מה הבנת? אני צריכה לבדוק למה כרגע אני לא מרוצה. ולא משנה אם יש סיבה, מה יש סיבה. ולא משנה אם תמיד יהיה כאבים, לא תמיד יהיה כאבים. קודם כל נתחיל מעכשיו. עכשיו יש משהו שאת לא מרוצה ממנו. ברגע הזה. בואי נלך לרגע אחד. יש להם מלכודת רק בעיניי. כי נגיד אני לא רואה אותו, אבל אני מקבל את זה, אני לא יכולה לעשות שום דבר. מה זאת אומרת, אני לא מרוצה, אני אלך לעשות ניתוח. עוד פעם, כרגע יש פה שולחן. זה מתאים לך? אם אתה לך אופציה להוזיז אותו, היית מזיזה אותו? את לא יודעת? אוקיי, אוקיי, לא כן ולא לא. אוקיי. עכשיו בחוץ אין שמש. אם הייתה לך אפשרות, היית עושה שתהיה שמש? לא. לא, בחוץ אין דשם. היית עושה שיהיה דשם? אוקיי, יש לך חולצה ירוקה. היית משנה אותה? אוקיי, עכשיו יש משהו שכרגע היית רוצה לשנות? משהו כרגע שאת אומרת, תקשיב, האוזן שלי כואבת, את זה הייתי משנה, שלא יחר. יש משהו שעכשיו היית משנה? שום דבר. אוקיי, זה כל מה שלם לך. אז מה את רוצה? אז זהו, אם כרגע כל מה שקורה את מרוצה ממנו, אז מה הבעיה? כרגע, לא. אבל נגיד, מחר עוד פעם השינה, נגיד, יפתיחה בלי מה. תעצרי, תעצרי. את תלכי להבין את עצמך. כרגע יש משהו שאת לא רוצה? תקשיבי, אני מבין אותך, אבל אני רוצה שתבין את עצמך. כרגע יש משהו שאת לא רוצה? במה שיש כרגע, יש בתוכך, יש משהו כרגע במציאות הזאת. תקשיבי, תחשבי שעכשיו אני אעשה צילום, צילמנו את כל מה שיש במציאות. ואני אומר לך שאני אלך להשאיר את המציאות הזאת איך שהיא לנצח. זה מתאים לך? יפה. למה זה? מה לא מתאים לך במה שיש כרגע? אני חושבת שאני לא מבינה. לא מתאים לך שאת לא מבינה? לא. יפה, זה, אוקיי, זה, אוקיי, מה את לא מבינה? אני לא יודע. אבל יש לי רצון להבין, אני לא יודע מה אני לא מבינה, אבל יש לי רצון כן להבין.
ואני לא מבינה מה אני לא מבינה. היא מתחכמת. לא, אני לא מתחכמת. כי אם בכלל לא היית יודעת שאת לא יודעת, אז לא הייתה לך שאלה. אני יודעת מה אני צריכה להבין. יש לי שאלה. הדבר היחיד שמציג לך במציאות זה רק זה שאת לא מבינה משהו? כרגע אני חושבת ש... תקשיבי טוב, אני אשאל עוד פעם. הדבר עכשיו כרגע במציאות. אם אני אומר לך, אני לוקח את המציאות הזאת ומקפיא אותה לנצח. נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם נופל מהמגדל. מהצוק נופל, הוא לא רוצה למות. אז הוא מפחד, למה רע לו? לא בגלל שהוא מת, הוא עוד לא מת. הוא מפחד כי הוא הולך למות, והוא לא רוצה ללכת למות. אבל אם הייתי אומר לו, תקשיב, עכשיו אתה באוויר, אנחנו עוצרים, משאירים את זה ככה לנצח. אוקיי, אז אני לא הולך למות, מה אכפת לי שאני באוויר? מבינה? עכשיו, השאלה היא, כרגע במציאות הזאת, יש משהו שמציק לך כרגע? פה בעולם יש משהו שמציק לך? אני הרגת אותו, אני אקפת אותו. לא משנה, יהיה לו רגע משהו אחר. אבל בעיקרון, הוא לא מוטרד מהעתיד, כאילו, דוגמה, נגיד הבעיית ראייה שלה, היא יכולה להגיד, תראה, לא מטריד אותי שאני לא רואה טוב עכשיו, מטריד אותי שאני חושבת שבעוד כמה שנים אני לא אראה טוב. אז אני לא רוצה, אני רוצה רגע לבודד, לראות האם משהו מציק לה ברגע הזה, או משהו מציק לה ביחס לעתיד או לעבר. תבין, לכן אני אומר, בואי נניח שנשאיר את המצב איכשהו עכשיו. אם זה יישאר, אם זה, איך שזה עכשיו, מעכשיו אתה מרוצה? כי אם לא, אז בוא נבדוק. כאילו, כי אם כן, אז עכשיו אתה כבר מוטרד מזה שאולי בעתיד יקרה משהו. תבין? כאילו, אם אני אומר לה, נגיד, כאילו, במראייה, היא יכולה להגיד, לא מטריד אותי שעכשיו אני רואה מטושטש, מטריד אותי שאולי ברחוב ואני לא אראה את הרכב והוא ייכנס לי. כאילו, אבל באמת זה שאת רואה מטושטש עכשיו זה לא מטריד אותך? כי אם זה מטריד אותך, למה עכשיו מטריד אותך שאת רואה מטושטש? כן, אז מההתחלה, עכשיו במציאות הזאת, תקשיבי משהו פשוט. אם את מגיעה למצב שאת 100% רוצה את המציאות, כפי מה שהיא כרגע, רוצה פירושו שגם אם יש לך אפשרות לשנות, את לא משנה. זה הכוונה רוצה. רוצה מלכתחילה. שגם אם נותנים לך את האפשרות לשנות, אומרים לך משהו הכי קטן לשנות. את רוצה להוציא את מרגלית צנני מהכלב, אם אתה לך את האפשרות? את רוצה להפסיק את הקסמים? נגיד שעכשיו את רואה את הרעבים באפריקה סובלים, היית רוצה לעזור להם שלא יסבלו? יש משהו שלא מתאים לך פה בעולם, שאת אומרת, אם הייתי יכולה, הייתי משנה, משהו. כן, יש לי תחושה של חוסר הבנה. חוסר הבנה של מה? מה היית רוצה לשנות? את חוסר הבנה של... אבל אני לא יודעת של מה. לא, אז בואי ניקח, אז בואי נעשה ככה, בואי ניקח דבר שאת כן מבינה, בדיוק, משהו שכן מפריע לך, לא משהו...